טוב, בשיעור הזה הגענו לעיקר, איך מסרטטים בעצם תוכנית של המבנה בסקצ'ר. אז אני פותחת קובץ עבודה חדש, נקי, בלי שום דבר. יופי, נסגור את דיפולט טריי. עכשיו יש לי כאן תוכנית מוכנה, כרגע רק עם קירות חוץ, בכוונה הפרדתי את זה כדי שיהיה יותר נוח להסביר, אוקיי? ואז אני רוצה בעצם לסרטט את התוכנית הזאת. אוקיי? בואו נסדר את זה עם שני מסכים, שיהיה לנו יותר קל לעבוד. אז קודם כל, תוכניות, תמיד הכי קל לסרטט במבט טופ, אוקיי? וגם בקאמרה עובדים לפרלל. כלומר, זה הופך להיות כמו סרטוט דו-מימדי, כמו שאתם רגילים לסרטט. אוקיי? שנייה. בואו נסדר את זה. הנה, איפשהו פה. אני מתחילה לעבוד. אוקיי? שוב פעם מזכירה, אני עוברת למצב טופ, קאמרה, פרלל פרוג'קשן, זאת אומרת שאני מסרטטת על הרצפה, לא יצאו לי קווים שהם בציר Z. אוקיי? ואז אני מתחילה מהפינה הזאת, שמאלית העליונה, בוחרת קו, ומתחילה לסרטט. אני מזכירה לכם שאנחנו מסרטטים קודם כל קירות, בלי פתחים. אוקיי? קיר שלם. את הפתחים יוצרים אחר כך. מתחילה לסרטט. זוכרים שהקווים צריכים להיות מקבילים לצירים, ואז כדי לסרטט אני צריכה להתייחס לקו מידות השני של הגושים. כלומר, אורך של הקיר הזה הוא 420, אני רושמת 420, ואז למעלה אני מסתכלת על המידה הזו, זה מטר, 100, ואז הקיר הבא זה 440, ואז הקיר הזה, אני כבר מסתכלת לצד הזה, לקווי מידות מהצד הזה, אתם רואים? ואז כאן זה 300, ואז פה, הקיר הזה זה 360, והקיר הזה זה 620, והקיר הזה למטה פה 330, והקיר הזה זה 110, והקיר הזה זה שוב פעם 320, והקיר הזה זה 470, והקיר הזה זה 570, ועכשיו נשאר לסגור את התוכנית. כמה נשאר לי? 460, תשימו לב, גם פה וגם פה צריכה להיות אותה מידה. אם זה 460, זאת אומרת שעשיתי נכון קונטור של המבנה. אם זה לא אותה מידה, אז יש לי בעיה איפשהו טעיתי. אני חושבת שיותר קל לסרטט את זה מההתחלה, מאשר לחפש את הטעות. עכשיו מה אני עושה? זוכרים שדיברנו על פקודת אופסט, נכון? שזה העתקה מקבילה? אז אני משתמשת בפקודת אופסט, אוקיי? הקירות פה 20 סנטים, מסמנת, לוחצת פשוט על ההיקף, ומכניסה פנימה 20 סנטים, רושמת 20, Enter. עשיתי העתקה מקבילה של כל הקירות בבת אחת. למה הכנסתי 20 פנימה? כי בעצם כשסרטטתי את ההיקף, סרטטתי היקף החיצוני של המבנה. אוקיי? עכשיו, טיפ מאוד חשוב. אני אף פעם לא עובדת על זה, אני תמיד מעתיקה. למה אני תמיד מעתיקה? אתם תראו שבהתחלה מתפקששים לכם כל מיני דברים, אז אני תמיד משאירה בצד דו-מימד, שישאר לי, שאני אוכל להשתמש בו אחר כך. אוקיי? אז העתקתי. עכשיו כאן אני תמיד הופכת את כל אובייקט לגרופ. במקרה הזה גרופ, למה? כי אני בונה בית אחד, זה לא שכונה של אותם בתים, אוקיי? כלומר, האובייקטים האלה לא הולכים לחזור על עצמם, לכן אני יכולה להשתמש בגרופים. אם זה היה הולך לחזור על עצמו, אז הייתי משתמשת בקומפוננטים. מה הכוונה? קירות חוץ, אני הופכת לגרופ נפרד. רצפה, אני הופכת לגרופ נפרד.
עכשיו, עוד טיפ מאוד חשוב, קודם כל להפוך את הקירות לגרופ ואחר כך רק את הרצפה. למה? כי אם אני לוקחת את הרצפה והופכת את זה לגרופ ועושה מוב, תראו מה קרה, בעצם ההיקף של הקירות נעלם כי הרצפה לקחה אותו, הבנתם? ואז כשאני אתן גובה לקירות, הרצפה פשוט תיבלע בתוך הקירות האלה. אוקיי? בואו נעבור לתלת מימד, קאמרה, פרספקטיב, תשימו לב, אם אני עושה עכשיו פוש פול, אתם רואים? בעצם אין לי נפח. לכן, מה שאנחנו עושים, אני עושה אקספלוד, אני קודם כל הופכת את הקירות לגרופ, ואחר כך את הרצפה לגרופ. מה ההבדל? ההבדל שעכשיו אני נכנסת למצב עריכה של הקירות, נותנת להם גובה רצוי, אתם רואים? הופ, יש עומק. אבל קודם כל אני אתן נפח לרצפה. רצפה, כמו שאתם יודעים, 35, אני נותנת להם נפח 35 סנטים, כדי לצאת ממצב עריכה של גרופ אני לוחצת בחוץ. עכשיו קירות, אז קודם כל אני משווה לרצפה ועכשיו מעלה. מה הגובה של קומה? נניח אני רוצה שנטו זה יהיה 280 נטו, אוקיי? 280, אני עושה את זה בשלבים שתבינו את החישוב, ואז יש לי עוד בטון 20 סנטים, אז אני מעלה עוד 20 סנטים, בנוסף ל-280 עוד 20, ואז יש לי עוד קרקוב 60 סנטים, נכון? אז אני פשוט לוקחת ומעלה עוד 60 סנטים, כלומר, בסך הכל, אם אני אמדוד כאן את הנטו, יצא לי 360, אוקיי? ועוד 35 של הרצפה, אז יצא לי 395 בסך הכל קירות, אוקיי? יופי, הנה יש לי היקף של המבנה. אוקיי, תקרה, אני יכולה פשוט לקחת את הרצפה, זה גם תקרה, מוב, קונטרול, ולשים את זה בצד, בינתיים בצד, כי אני לא רוצה להסתיר, אני עוד צריכה קירות פנים, אני הופכת את זה לגרופ, נכנסת למצב עריכה, נותנת נפח של 20, יופי, יש לי תקרה מוכנה בצד, אחר כך אני פשוט אכניס אותה לפה. עכשיו, מה אנחנו נעשה? אנחנו נעשה פתחים. איך עושים פתחים? יש לי קו מידות ראשון המפורט שמראה איפה הפתחים, אוקיי? עכשיו, אני לוקחת את הטייפ מז'ר טול ומתחילה לסמן את הפתחים, לדוגמה דלת וחלון הזה, אוקיי? קודם כל חשוב מאוד למדוד מלמטה 35 סנטים. למה? כי בעצם ה-0,0 מפלס הרצפה של הבית מתחיל ב-35 סנטים ביחס לבחוץ. אז כל המדידות של ה-UK ו-OK אנחנו עושים מ-0,0 וזה בעצם ה-0,0 שלנו 35 סנטים מהתחתית של הקיר. עכשיו אני מסתכלת, קודם כל גובה, אוקיי, גם של דלת, גם של החלון זה 2.10. עכשיו UK של החלון זה 1.10 מטר. שנייה, מה עשיתי? 1.10 מטר, בבקשה. עכשיו החלון נמצא מטר מהפינה. 100. עכשיו רוחב 140. עכשיו המרחק בין חלון לדלת 170, ודלת עצמה היא 90. יש? כלומר סימנתי. יופי. עכשיו זו טעות הכי נפוצה שיש. מה אנשים עושים? מה הסטודנטים שלי עושים? לוקחים רקטנגל, מסרטטים את הרקטנגל, ומנסים עם פוש פול לעשות פתח. ואין דרך, פשוט אין דרך. אוקיי, למה? כי הרי הקירות שלנו הם בגרופ, נכון? ואני סרטטתי עוד משהו מחוץ לגרופ, שהוא לא קשור לגרופ הזה. אז אין סיכוי שאצליח לעשות דלת. לכן, כדי ליצור פתחים, אני צריכה להיכנס למצב עריכה. ברגע שאני נמצאת במצב עריכה, רואים? אז אני עושה את הסימון.
של חלון ושל הדלת, רואים? ברגע שסימנתי את זה, עכשיו אני יכולה לעשות את הפתחים. הופ, הנה יש לי פתחים, רואים? עכשיו, את הקווי עזר אני יכולה ליצור בתוך הגרופ, מחוץ לגרופ, מה שנוח לי. אני אוהבת למחוק את הקווי עזר שלא יבלבלו אותי. מזכירה לכם Edit, Delete Guides, יופי, ואז אני עוברת פשוט לקיר הבא. אוקיי, לדוגמה, הנה יש לי קיר פה, אני יכולה לעשות קווי עזר כבר בתוך מצב עריכה, רואים? רואים שאני במצב עריכה? עכשיו לוקחים את ה-Tape Measure Tool, שוב פעם, 35, Enter. UK, 110, גובה חלון, מטר, כלומר הגעתי ל2.10, מהפינה זה מטר, 100, והחלון עצמו 1.40 מטר. אוקיי? שוב פעם מסמנת את הפתח, פוש פול, דוחפת עד שאני מגיעה למצב on face. אני גם יכולה לכתוב, אם אני יודעת שעובי קיר זה 20 והעובי מדויק, אני יכולה לכתוב 20 ומקבלת עוד פתח. אני עוברת לקיר הזה. מה יש לי כאן? אין לי UK, זאת אומרת שזה דלת, נכון? אבל אני בכל זאת צריכה לסמן את ה-35, אל תשכחו, 35, ואז גובה של הדלת זה בעצם 2.10, ואז הוא גם נמצא 1.30 מטר מכל פינה. תשימו לב שאני מסרטטת במקביל לצירים על הקיר עצמו, כי אם אני אעשה קו שהוא לא נוגע בקיר, אני לא אוכל להשתמש בו. מסמנת את הפתח, פוש פול, ועושה עוד פתח אחד. אוקיי? Edit, Delete Guides, לצאת ממצב עריכה, אני פשוט לוחצת מחוץ לתיבה. הנה עשיתי כבר חלק מהפתחים. ככה אתם ממשיכים עם יתר הפתחים.